אהלן חבר'ה, צהריים טובים. רציתי להכיר לכם איזשהו מכשיר חדש שרכשתי ביום ראשון האחרון, מכשיר שנקרא Blue Armor E20, מכשיר שרכשתי בחנות שנקראת Eyelight, מי שלא מכיר נמצאת בתל אביב ברחוב המסגר, מבחור בשם ז'ואן, בחור אחלה גבר. בקיצור, לגבי המכשיר, המכשיר הוא מעבר לזה שהוא מכניס אוויר מאוד מאוד קר, אוויר מאוד מאוד קר לקסדה דרך הוונטה הזאת שמתחילה, אני אפעיל לכם אותה שתבינו על מה אני מדבר. ככה הוא עובד, יש לו כמה מצבים של עברור, הוא מכניס מפה רוח, זה המצב הבינוני, זה המצב הביסט שלו כביכול, המצב הכי חזק, אי אפשר לראות את הרוח, אבל הוא מכניס רוח מאוד מאוד קרה. יש לו מפה יוצא הפילטר, זה הפילטר שלו כביכול, פילטר שמסנן אבק ולא מכניס אבק לקסדה. אני חיכיתי עד היום כדי לרכב עם המכשיר הזה, כי היום יחסית מאוד מאוד חם לעונה. לי אישית קרה כמה פעמים מצבים שמרוב החום הייתי נוסע עם משקף פתוח והייתי סובל מכך שהיו נכנסים לי דברים לעיניים, וזה מאוד מעצבן. ומי כמונו הרוכבים יודע שאם אתה נוסע עם משקף פתוח בגלל שחם לך בקטנה ונכנס לך איזה משהו לעין, אתה סובל מזה כמה דקות ודומע כמו ילדה קטנה. על כל מקרה, מעבר לזה שהמכשיר גם מכניס אוויר מאוד מאוד קר לקסדה, הוא מגיע עם דיבורית שמתחברת לקדמה של המכשיר, עם אוזניות כביכול בתוך הקסדה. מכשיר נמצא בחזית של הקסדה, אני תכף ארכיב אותה ואני אראה לכם. ככה הקסדה נראית אחרי שהמכשיר מולבש עליה. המכשיר סך הכל שוקל 300 גרם, כמו שאתם רואים אני יכול להחזיק את הקסדה ביד אחת, לא כזה כבד, 300 גרם, ויש לכם אחלה קירור בקסדה. אני מבחינתי מאוד מרוצה מהמכשיר, מאוד ממליץ.